אנחנו נדבר היום על תורה ועבודה, מה שאנחנו קוראים שילוב של עולמות, ובעצם אנחנו מדברים על תנועה מהפכנית ששבתה את לב הצעירים, משום שחלקם כבר באמת היו בדרך החוצה מהעולם הדתי, ופתאום באה איזושהי תנועה שנותנת להם משמעות חדשה בחיים. עכשיו, צריך להגיד שהתנועה הזאת נולדה ב-1925, והיוותה תנועת תורה ועבודה ארגון גג לתנועות החלוציות, כמו צעירי המזרחי, החלוץ המזרחי, תנועת הנשים ברוריה, ואחר כך גם תנועות הנוער, שהיו תחת גג אחד של רעיון תורה ועבודה. עכשיו, מה זה הרעיון המהפכני הזה של תורה ועבודה? כדי להבין את העניין הזה, נפנה לכמה ציטוטים במאמר שכתב הרב דרוקמן בעיתון זרעים ב-1954, והוא כותב על המיזוג בעיני בני הנוער, והוא כותב על כמה רעיונות מהפכניים שהיו בארגון תורה ועבודה. אז קודם כל הוא אומר, הציונות הדתית קמה על יסוד תורת ישראל. קודם כל, הבסיס הוא לא מרד בתורת ישראל. אבל היא אימצה את הגישה החסידית שלפי התורתנו היא תורת חיים הכוללת את הקודש והכל ומקיפה את מלוא ההוויה. מה זה אומר? זה אומר שבעצם אתה עובד את הקדוש ברוך הוא לא רק כשאתה מתפלל ולא רק כשאתה לומד תורה, אלא גם כשאתה אוכל וגם כשאתה מבלה, משום שהקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום. אז התורה מתרחבת בעצם גם לעולם החול. ואז הוא ממשיך על את זה. הדבר הנוסף שהם אמרו תנועה ועבודה, הם חתרו לשילוב התורה עם העולם המודרני, התרבות, המדע, האומנות ועוד. איזה מהפכה. אמנם הם לוקחים חלק מהרעיונות מתורה עם דרך ארץ שהוקמה בגרמניה עוד לפני כן, אבל הם מוסיפים את זה לרעיון החסידי. והרעיון האחרון, השלישי, שהוא מהפכה בעצם שלהם, שהם מדברים על השיבה על הארץ ובניינה, וזה אומר תורה ועבודה, עבודה, עבודת כפיים מעשית בארץ ישראל, בדיוק כמו החלוצים החילוניים. וזה אומר מהפכה מאוד מאוד גדולה. איך יעשו אותה? הלו, אם אנחנו מדברים על עשרות אלפים בני נוער שמתלהבים מרעיון תורה ועבודה, צריך להבין שהם באו מבתים שההורים שלהם בעצם דגלו בתורה וקצת עבדו, אבל לא היו עם אידיאולוגיות של תורה ועבודה, ולכן איך מחנכים לזה? יושב בזלוטשוב בגליציה ברוך אימבר. ברוך אימבר, נכון, הוא מצאצאי נפתלי צבי אימבר מחבר התקווה, אבל הוא בעצם בא מבית חסידי של חסידי צ'ורטקוב, והוא למד בבית המדרש החסידי של צ'ורטקוב בעיר זלוטשוב. והוא, כשמתחילים רעיונות תורה ועבודה, הוא נתפס לזה, והוא וחברים שלו מקימים את סניף בני עקיבא על בסיס תורה ועבודה הראשון בעיר זלוטשוב. עכשיו, ברוך מבין שלהגיד סיסמאות של תורה ועבודה זה לא יעבוד סתם ככה. וגם לחבר תקנון זה לא מספיק. הוא צריך להסביר מה זה דורש מצעירים, שחלקם הולכים להגשים אחר כך את רעיון תורה ועבודה בארץ, מה זה דורש מהם כדי לבנות את האישיות שלהם, מה הם צריכים לעשות כדי לשלב עולמות של תורה ועבודה. אז קודם כל, זה מעניין שהוא מתחיל בצורך במהפכה בעולם התורה. אז בואו נראה מה הוא אומר לצעירים. יש צורך לערוך 3 פעמים בשבוע בערב שיעור לתנ"ך, בה משתתפים כל החברים והחברות. שימו לב, מהפכה, חברים וחברות יחד, משתתפים 3 פעמים בשבוע בשיעור תנ"ך. זה כבר מהפכה מגדרית פה. חבר אחד מנהל את השיעור הזה, ומתכונן לפני כל שיעור ושיעור. בעיקר על מנהל השיעור לעורר את התעניינות לחומר הנלמד. לא הרבה, אבל בסדר אלמנטרי. מן הקל אל הכבד, מן הפשוט אל המורכב. תראו איזה מהפכה פה.
לא רק שאנחנו נלמד שלוש פעמים בשבוע התנ״ך, אבל נלמד אותה בדרך אחרת לגמרי ממה שלמדו קודם. צריך להתחיל לא בדברים מסובכים. למה להתחיל בדברים קלים ולעבור מהם לדברים מורכבים? כי אם אתה מתחיל בדברים קלים יותר, הנער מתחבר לזה, ואז אפשר לדבר איתו על דברים מורכבים יותר. אל תשכחו שהנוער מתחיל להתרחק מנושאים דתיים. ואומר ברוך, בגיגים שלו ובתקנון שלו, צריך ללמד בצורה שתעניין את בני הנוער. פעם אחת בשבוע צריך ללמוד חומש עם רשי, זה כבר יותר קשה. אבל בכל יום בהשכמת הבוקר יש לערוך שיעור גמרא. בעד אלה הוא המוכשרים. הוא אומר פה דבר נורא מעניין, לא כולם יכולים ללמוד גמרא. לא צריך לחייב גם את כולם ללמוד. כל אחד יכול למצוא בעולם התורה את הדברים שהוא יכול להתעסק בהם. אבל מי שלומד גמרא, שימו לב איך לומדים. אין פה רבנים שיכולים להגיע למקומות הנידחים בגליציה. אז כל שבוע מתכנן חבר אחד ולומד עם החברים. ביום הראשון החבר מרצה וביום השני חבר אחר חוזר לפני החול. אחר גמר המסכת חוזרים עליה עד כדי בקיאות. שימו לב מה הוא מדבר פה, לימוד אמיתים. הנוער בעצמו מלמד את הנוער והם לומדים יחד. והוא אומר כשמסיימים מסכת, עכשיו תבינו מה זה מסכת, מסכת יכולה להיות 100 דפים של גמרא. כשסיימים מסכת, אומר ברוך, תשתדלו לא להביא מרצים מבחוץ. אנחנו רוצים בתוך התנועה שהחברים יכינו את סיום המסכת. הוא אומר, לפי המנהגים המקובלים עלינו, שימו לב, המרד הוא במתודיקה, המרד הוא בהוספת התכנים, המרד הוא לא במהות מרד בעולם התורה. זה לא היה הכיוון שלהם. הכיוון שלהם היה שינוי. ובשבת, אחר הצהריים, לומדים פרקי אבות או 8 פרקים לרמב״ם. זאת אומרת, מחדדים את לימוד עולם התורה. ואז באה תוספת שהרב דרוקמן דיבר עליה. צריך גם השתלמות אישית. אסור לחבר להצטמצם בדלת אמות של הלכה בלבד. הדרישות והתביעות של החיים האדם גדולות עד מאוד, ולכן צריכים אנו להשתדל שלא יהיה דבר בעולם שחברים לא ידעו מזה. זאת אומרת, אתם לא תהיו בורים ועמי ארצות. מי שחבר בתנועות של, או תנועות הנוער של סיסמת תורה ועבודה, יהיה גם בעל השכלה כללית. ותראו מה הוא אומר. גם פה צריך לאבד את החומר. למשל בסוציולוגיה, היסטוריה כללית, פסיכולוגיה. והוא מציע את הנושאים הבאים לדבר עליהם גם כן. תנועות חירות בעמים ובישראל ממשה רבינו עד ימינו, הזרמים התרבותיים בהיסטוריה היהודית והכללית, הזרמים התרבותיים בהיסטוריה ממשה רבינו וכולי וכולי. מהפכה. ואז בא רעיון של קריאת ספרים, הלא תמיד אמרו אל תקראו ספרים שלא שייכים לעולם התורה. הוא אומר החברים מוכרחים לקרוא ספרים. זה חשוב להתפתחות החבר, וצריך לתת להם ספרים מועילים. ועל כל חבר שקורא ספר שמתאים לרוחו ולהבנתו, יש חוק תרבותי אחת לשתי שבועות, וכל חבר מוסר בשיחה את תוכן הספר שקרא, ואחרי כן יהיה ויכוח. תראו איך פותחים את הראש. כל אחד יקבל ספר לפי המהות שלו, אבל הוא צריך לדעת ללמוד לדבר עליו. אומר גם ברוך, גם עיתונות. אני רוצה שנקרא עיתונים, אבל יותר חשוב, הוא אומר, שנכתוב עיתונים. וכל סניף וסניף שהיה שייך לתנועת תורה ועבודה, בני עקיבא או השומר הדתי, היו צריכים לערוך עיתון קיר ולהתבטא. ופה רוצים להוציא אדם. זאת אומרת, תורה ועבודה, יש על זה משהו יותר רחב מהמושגים שזה נראה בהתחלה. ולגבי השפה העברית, אומר ברוך דבר נורא חשוב. כל החברים מוכרחים ללמוד את השפה העברית. ההנהגה צריכה להקפיד מאוד על זה עד כדי הוצאת החבר מההסתדרות. מי שלא מדבר עברית לא יהיה בתוך התנועה. הלימודים צריכים להיות עד כמה שאפשר עברית בעברית. אתם יודעים, חשבתי על זה שהרבה פעמים אומרים שהנוער שלנו לא יודע לדבר אנגלית בארץ בגלל שהוא לומד אנגלית בעברית.
ואם היו מדברים איתם בשפה האנגלית, הם היו יודעים לדבר אנגלית. איך אתם חושבים הם למדו עברית? כי הכריחו לדבר רק בעברית, ומי שלא ידבר עברית כמו שהבנו, מוציאים אותו מהתנועה, או הוא ילמד לתרגם את הדברים מהשפה שהוא מדבר, פולנית או יידיש, לעברית. עכשיו, איך נגשים את כל הדברים האלה, את כל הרעיונות האלה? כל הרעיונות האלה אומר ברוך, זה נכון שאפשר להגשים אותם גם בחוץ לארץ, אבל המטרה שלנו בסופו של דבר זה עבודה בארץ ישראל. עכשיו, איך עושים את זה? אז פה הם היו מאוד מושפעים מהסוציאליזם, והם דיברו על הקמת קבוצה שתעלה לארץ, תגשים את רעיונות העבודה ואת הרעיונות האלה שדיברנו עליהם. ותראו מה הוא מדבר על הקבוצה. הוא קודם כל אומר, הקבוצה וצורתה אינה דבר חדש ביהדות, אבל הדרישות שלה קשות, אין בעד אלו שאינם יודעים את מטרתה ואינם מחונכים לקראתה. הקבוצה דורשת את יציאת האדם מתוך רשותו הוא לתוך רשותו הגמורה של הכלל. היא דורשת מאת החבר לחשוב בקטגוריות ציבוריות והכל לראות משפופרת זו. למה הוא אומר שזה קרוב ליהדות? כי אנחנו יודעים, תסתכלו על תקנות הקהילות, הם מאוד בעד ערבות הדדית. לא סוציאליזם, אבל ערבות הדדית. תנועת תורה ועבודה מוסיפה לזה את הרעיון הסוציאליסטי. ועל זה אומר ברוך, על ידי הקבוצה מצטמצמים גבולות היצר, ונוצרים תנאים טובים לשיפורו של האדם, במלוא מובן המילה, אין עשיר ועני, אין חלש וגיבור, וזה יוצר ואהבת לרעך כמוך. וחוץ מזה הוא אומר עוד דבר אחד, מה עוד תיתן הקבוצה? מבחינה כלכלית, נוכל להסתדר בארץ ככה. כל חבר נותן לקבוצה את כל כישרונותיו לפי יכולתו, ונהנה ממנו לפי צרכיו. וגם הסוציאליזם הזה יעזור לדאוג למעמד הפועל בארץ, וזה עבודה ממש. ברוך וחבריו נאה דורשים ונאה מקיימים, והם מקימים את קבוצת אברהם על שם הרב קוק, ועולים לארץ, וב-1935 מקימים קיבוץ שנקרא קבוצת אברהם ליד כפר פינס. ברוך נשלח ב-1936 בחזרה לגליציה להביא עוד חלוצים לקבוצת אברהם. בשליחות שלו הוא פוגש את שושנה גולדפליס מטרומבובלה, מתחתן איתה, וב-38 שניהם מגיעים לקבוצת אברהם. ועכשיו נעבור לשושנה ונראה איך היא בזיכרונות שלה מתארת את חיי תורה ועבודה בקבוצה. כמה קשה זה היה להגשים את הרעיונות שדיברו עליהם כשבאו בסופו של דבר לקבוצה. אז שושנה היא רגישה, והיא בעלת נפש ספרותית, והיא כותבת את הדברים שלה באמת באיזשהו אופן שנותן לנו להיכנס לקרביים של אלה שהיו בארץ באותה תקופה. אז בואו נתחיל בתיאור שלה איך נראית קבוצת אברהם. היא אומרת, גבעה קטנה מזדקרת במישור נרחב, הגבעה הקטנה עמתה בני אדם, יום עמל עמד להיגמר, היקום תאב למנוחה וליד מלטפת. המון דמויות רחוצות, נקיות, כאילו לקבלת החג, התחילו בהסתרות על הדשא הרך, הצמידו את גופותיהם הצעירים חזק חזק לאדמה הקרה. קולו המשתלט של הגונג הקיבוצי השתפך באוויר, החריש הכל בצלצוליו הגבוהים, ואסף בן רגע את החבורה המפוזרת על הדשא אל הפרזים ואל השולחנות. מגשימים את הרעיון הקיבוצי? היא מדברת על קבוצה? היא גם משתמשת בביטוי, הם מצמידים את גופותיהם לאדמה, זאת אומרת, הרעיון של עבודה בארץ ישראל תפס אותם. אבל היא אומרת בסוף, הם רצו לשולחנות המסודרים באוכל דל. אנחנו נבין שהיו פה קשיים. לברוך ושושנה נולדה בת שקוראים לה נעמי, והם מגדלים עוד בתוך קבוצת אברהם עם האוכל הדל, ילדים. עכשיו אין גם עבודה, איפה הם עובדים? הם עובדים במושב גבעת עדה, והיא מצפרת בעונת הקיץ, עבדו אנשי הגבעה
בבציר, במושב גבעת עדה, שהוא כמה קילומטרים טובים מקבוצת אברהם, זאת אומרת, אין עבודה במקום. העבודה במטבח הייתה קשה עד מאוד, בימי החום הלועט, כאשר הגפנים, גפני היין, הנמוכים, לא הצלו על העובדים, ודרישות לתוצרת אצל רבים מנותני העבודה היו מופרזים, לא פעם בגלל הקושי, לא הצליחו אנשים צעירים ובריאים להחזיק מעמד. יש רעיונות גדולים של הגשמה ולימוד וכל הדברים האלה, ופתאום אנחנו רואים מול המציאות הקשה לא פשוט. וגם נותני העבודה, אתם יודעים, הרבה פעמים עדיפו עבודה ערבית על הפועלים האלה, שהיה קשה להם לעבוד, עם כל הכבוד הם הגיעו ממקומות והשמש קופחת, והם לא כל כך יודעים להסתדר בתוך התנאים האלה. ומספרת שושנה באיזשהו מקום בזיכרונות שלה, שהשומר גם היה סופר כמה תפוזים הם כותפות, ולפי זה מחליט אם להעסיק אותם בכלל מחר. אז הרבה מהם נותרו בכלל ללא עבודה ולשרירות לב של אלה שנתנו להם את העבודה. ואז יש את הקשיים הביטחוניים. פתאום היא מתארת, ערבי ניצב עם רובהו על סף הדלת. ירה לפניו בלי מטרה, אחרי כמה דקות הייתה התקפה על קבוצת אברהם. אחרי כמה דקות ענו לו מכל צד עשרות יריות והתחילה הרדיפה אחרי הערבים הבורחים, ובמשך שעה עוד ידדו היריות בסביבה, ואחר כך הכל השתעתק. עכשיו הבנו, גם קשיים כלכליים, גם קשיים של עבודה, גם קשיים של ביטחון נוראים, האם הם הגשימו את הדברים שברוך דיבר עליהם, שאנחנו רוצים ליצור קבוצה מיוחדת, עם תורה, עם השכלה כללית, עבודה, אנחנו מבינים כמה היה קשה, אבל בוא נשאל על הרעיונות האחרים. אז תראו לגבי העברית, מסתבר שכשהערבים תקפו, אז אחת המתיישבות, מרים, צעקה, אוי מאמה! ואז מספרת שושנה בזיכרונות שלה, נטפלו למרים וקראו, איך זה קרה לך שפתאום צעק ביידיש מאמה? מי זה יכול היה לעלות על דעתו שהיא תבגוד ככה בקרונותיה, אבל עלינו היא צועקת, חדלו לדבר יידיש, והם נדו בראשיהם כאילו דבר שלא יעשה. השושנה כותבת שהם היו הליצנים שצעקו עליה ככה, למה את מדברת יידיש? אבל אנחנו יכולים להבין שהעיקרון שברוך דיבר עליו, של עברית בעברית תפס, ומי שדיבר יידיש, גם ברגע של התקפת ערבים, צעקו עליו, למה אתה מדבר יידיש? זאת אומרת, ההכנות שעשו הרוחניות לעלייה לארץ ישראל תפסו. ובוא נשאל את עצמנו גם לגבי הרעיונות הדתיים. אז תראו, למשל, שושנה מספרת על בירור דתי שמסו שבת אחת. והיא אומרת, בגבעה בחדר האוכל, על הרצפה שכבה שולמית והקשיבה במאמץ רב לשיחת חברים מרה. אם כי אנשי הגבעה השתדלו לפחות שהשבת תהיה פנויה למנוחה, לא מצאו בשום אופן זמן אחר לשיחה רעיונית. כמו שרגילים היו לקרוא לה, אלא את השבת. נושא השיחה היה ברור דתי. מחשבותיה נפסקו על ידי קריאה נלהבת משלחת המתווכחים. לא ייתכן שנעשה הכל מה שנוח לנו ונראה את עצמנו כחברה דתית. שולמית התחילה להקשיב ביתר ההקפדה, והמחבר טענה לה, יש חברים שמזלזלים בתפילה, לא שומרים את השבת כנהוג אצל חברה דתית מגובשת, ומתרחקים מכל חוג המשתדל להכניס לימודי חודש קבועים. אך הנה פצצה, קם מישהו אחר, כעוס ואמר, אתם תורשים שנקבל את כל המצוות בלי ביקורת? ומתרעמים על דברים של מה בכך? הנה חברה שחינכו אותה גם לביקורת. והוא אומר, אתם המחמירים, אל תחשבו ותתנסו עלינו. אתם מפריזים, חלילה וחש שהגיד צבועים, דוחקים אותנו מהדעת, ועליכם ייפה לעבון אם נהיה באמת אפיקורסים. זאת אומרת, הם עושים ברור דתי על המקום שלהם בתוך כל העניין של שילוב תורה ועבודה. ולבסוף מצאתי, לא בזיכרונות של שושנה, אלא ביומן הקבוצה של קבוצת אברהם, תראו את הדבר הבא. בי"ב בסיוון
התחדשות חוג לספרות מתחילים בקריאת האידיליות של שין צ'רניחובסקי לביבות מבשלות. החוג מכוון לעורר התעניינות בשאלות הספרות היפה ולתת שעות של קורת רוח על ידי התפשטות משאלות החומר במעשה בתוך כל המצוקות שהם היו והעבודה והחום וכל הדברים. הם פותחים חוג לספרות. ביוטט בסיוון, בשבת אחרי הצהריים, נערך סיום למסכת סנהדרין. שמואל מעלה את שאלת לימוד התלמוד בקבוצה, וצבי מרצה על ענייניה של מסכת זאת, זה בדיוק מה שברוך אמר שצריך לעשות כדי לשלב רעיונות של תורה ועבודה, ונגמור שבי"ז מתמוז מתחדש השיעור בשמונה פרקים אחרי הפסקת האבל. בשבתות האחרונות זה השיעור היחידי הקיים עכשיו בקבוצה. אנחנו לומדים פה דבר מופלא. שמהפכה של רעיון תורה ועבודה, שעבדו עליו קשה מאוד אנשים צעירים, הם הגיעו אחר כך לארץ. אנחנו רואים כמה קשה היה להגשים את הדברים, ואנחנו יודעים שבטח כאנשים דתיים, בלי סמכות רבנית שמנהלים את החיים שלהם פה לבד בארץ, אבל הם יוצרים את מה שנקרא אחר כך הקיבוץ הדתי, וזה התחיל באמת מרעיון תורה ועבודה ב-1925.